שלווה, קיוויתי שתמיד אחסוך ממך דמעה. אתה בליבי, אתה הפרח שמחייך לי בנשמה. מרגיש לי שזה אתה יצאת לאוויר העולם, תינוק מתוק ומושלם. וכעת ניצב מולי נער בוגר, מיוחד ועצמאי, דעתן ורציני. עם נשמה ענקית ורוחב לב, וכל אחד אותך אוהב. ממלפפון ועגבנייה בורח כמו מאש, ומעוד הרבה דברים אני אשאיר לכם לנחש. שחקן כדורסל במגרש, נותן את הכל, מתאבד על הכדור ועובר כל מכשול. בפוליטיקה מתמצא לא מעט, וחדשות לא מפספס כמעט. לגיוס לצבא מחכה מעכשיו, מבחינתו מוכן כבר לצאת לקרב. אז עמיתוש, בזכות זה ועוד הרבה, אוהבת אותך מאוד. מאחלת לך המון בהצלחה בלימודים, בחטיבה, ארגנו לך אחלה חברה, שתמשיך להיות אח ובן דואג וטוב, ושלעולם, לעולם לא תפסיק לאהוב. תשמור על עצמך ילד שלי, כי אתה הכל בשבילי. בני היקר עמית, לרגל הבר מצווה, אני מאחל לך שיהיה לך הרבה מזל טוב, שאת השינוי שהתחלת בבית ספר היסודי תמשיך בחטיבת הביניים. גם בכדורסל אני מאחל לך שתצליח, כי זה מה שאתה באמת אוהב, ובצבא אנחנו כבר בטוחים שתהיה חייל מצטיין, ובפוליטיקה זה כבר הזמן יגיד, יעשה את שלו, שאתה עוד נראה אותך מתוך 120 חברי כנסת שנמצאים שם. ועד אז יש לך עוד הדרך ארוכה לעבור, ואני בטוח שתצליח בה, כי יש בך הרבה רצון שאתה רוצה, ואוהב אותך מאוד, אבא. עמית אחי היקר והאהוב, מזל טוב לרגל אחד לרגל מצוות, המון אושר, בריאות והצלחה בחיים. מאחל לך את כל הטוב שבעולם והשתלבות מהירה בחטיבה. השנה הבאה שנה לא פשוטה, ומקווה שתעבור עליך מהר. סומך עליך, ושהבר מצווה הזאת תהיה לך הכי כיפית שאפשר. אוהב אותך. מזל טוב. עמית, מזל טוב! נשמה, בנשמה אתה זורם בתוך דמי ובכל נשימה, ובשבילי תהיה גוזל גם כשתגדל. הלא עיני ישמור אלוהים על ילדיי אשר בורחים, שמור לי אותם, שמור עליהם, כי מה הם חיי בלעדיהם. הלא עיני ישמור אלוהים על ילדיי אשר בורחים, שמור לי אותם, שמור עליהם, כי מה הם חיי בלעדיהם. גם בלימודים, גם עם חברים, גם בכדורסל וגם עם ההורים. איזה מסיבה! כמה אהבה! וכולם יפים! וכולם יפים! תמיד יש מסיבה וכולם גם חוגגים! מזל טוב! אושר, בריאות והצלחה, שתהיה טוב בכדורסל, מזל טוב לבר המצווה שלך. אוהב את זה. מזל טוב על הבר המצווה שלך,
שיהיה לך בריאות, אושר והצלחה ממני. עמית היקר, שתצליח בכל אשר תרצה בעולם. אוהבים אותך מאוד. עד 120, שתלך בדרך הישר. מזל טוב, אוהב נאור. לעמית מזל טוב, שיהיה לו הרבה חברים. לעמית המון מזל טוב לרגל הגעתך למצוות. תמשיך להיות מקסים ונותן ודואג ועוזר כמו שאתה, ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אושר ואושר. אתה בליבי, אתה בוקע מגרוני, שזור בשירים, במשברים, ליבי יוצא לך ברגעים קשים, אין בשבילי תהיה גוזל גם במדים, כל כך בליבי את השגיאות ומחירן תלמד על בשרך, הכאב הוא שלך, לו יכולתי להיקשר גם במקומך, איך אבטיח שמחר תדע שמחה. עמית, מזל טוב לכבוד יום הולדתך ה-13. אני מאחל לך בהצלחה בלימודים בחטיבה ומחכה לראות אותך שחקן ב-NBA. אוהב אותך. עמית היקר, המון מזל טוב עד 120. תמשיך להישאר כמו שאתה, ילד מדהים, חמוד, חברתי. בהצלחה בכדורסל ובכל מעשי ידיך, אוהב אותך. עמית, הנכד שלי המקסים והחמוד והחייכני, עד 120, בהצלחה על הלימודים ובמזל טוב הבר מצווה, תעלה ותצליח בעזרת השם, והתגשמו כל חלום משאלותיך. לחתן הבר מצווה עמית, מזל טוב, הצלחה בלימודים, בכל מה שאתה תפנה. ברכות מכיף. היקר, ילד טוב ירושלים, עם לב רחב עד השמיים, ילד יפה תואר ונעים הליכות, שאוהב לקלוע 3 נקודות. ילד חביב, שעל כדורסל לא מוותר, ואת נוראי ועידו לוקח למגרש פעמיים ואפילו יותר. ילד יקר שמול עיניי התבגר ולגבר נהיה. ילד יקר שלמצוות הגיע במהרה ונכנס בשמחה לעולה של תורה. אז אותך אני אוהב מכל הלב. דוד קוביס היקר! לא. אז עמית, אני חייב ללכת לשחק כדורסל, אז יאללה, ביי! עמית המקסים, קודם כל אני רוצה להגיד לך המון מזל טוב, ויום הולדת 13 שמח. אני רוצה לאחל לך המון אושר, בריאות, הצלחה בכל דבר שתעשה. תמשיך להיות כזה ילד מקסים, ומי יודע, אולי עוד מעט נראה אותך ב-NBA. בהצלחה. לעמית היקר, מזל טוב עד 120. אנחנו מאחלים לך הצלחה וחיים טובים. שיתגשמו כל משאלות לבך. שתמשיך להיות מקסים כפי שאתה. מזל טוב. עמית היקר, מזל טוב להגיעך למצוות, תצליח בכל אשר תפנה, ואל תשכח שאני מחכה לך במקיף א', אוהב אותך. שם בתוך מיטה, מול קיר ענק כחול, קר וזול, לפעמים אתה נאנח בלי קול, ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך. לעמית היקר, בהגיעך לגיל מצוות תאחל לך את כל הברכות, שתצליח בכל אשר תפנה, שתרווה נחת להורים, שתצליח בלימודים עם החברים, וכמובן לא נשכח את הכדורסל, שתהיה לשחקן גדול ומהולל. אאחל לך את כל הטוב שבעולם, אוהבת מירב. עמית היקר, אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב בהגיעך לגיל המצוות, הרבה הצלחה בכל דרך שתבחר. גיל 13 זה גיל שמביא איתו אחריות, ואנחנו בטוחים שתעמוד בכל המשימות בדרך ותגשים את כל החלומות.
ותצליח להגיע ולהשיג כל דבר שרק תרצה. אוהבים אותך מלא, מתן ודניאל. ומלא מלא מזל טוב! עמית טוש, המון המון מזל טוב, עד 120, הגעת לגיל המצוות, תמשיך להיות כמו שאתה, בהצלחה בכל דבר, אוהב אותך. לעמית החמוד, מזל טוב לרגל הגיעך לעול מצוות, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, שתהיה ילד טוב, שתצליח בלימודים, שתייצג אותנו בכנסת בכבוד ושתהיה ראש הממשלה הבא. אוהבים אותך. ו-give me the money, give me the money, man, give me the money! המון המון מזל טוב ליום הולדתך 13. המון אושר, בריאות, הצלחה והמון המון אהבה. שתמיד תישאר כמו שאתה, מלא מלא חיוכים ושמחת חיים, אוהבת המון. מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש. מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס אישה, קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. שם אתה תמיד, כל מה שתרצה, רק תבחר, כך אומרת היא. עמית, מזל טוב, רגל הבר מצווה שלך. מאחל לך התבגרות מוצלחת, ושיהיה לך דרך חיים טובה ומאושרת. רק שנייה. ברכה. חסה, גזר, אגוזי מלך, סליחה, טעות. אמיתי. בר מצווה זה לא צחוק. זה אומר שהגעת כבר רחוק. אתה חכם, רגיש ומשקיען. מנהיג מלידה, פוליטיקאי לא קטן. שחקן כדורסל מעולל. משאיר את כולם על הספסל. חובב סוכריות ואת שאר הממתקים. את אחותך מפנק באופן לא רגיל. אמיתי. אם תאמין בעצמך, השמיים אין גבול. שאלוהים ילווה אותך תמיד, ושיהיה לך רק טוב, מזל טוב. אוהבת אותך. אתה שואל, מה עוד אפשר? מה שלא הייתי בטח לא אהיה. מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב. למשל מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס אישה, קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. בשבילה אתה מלך השירים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב. למשל מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס לעמית מזל טוב, לבר מצווה עד 120, תצליח בלימודים, יתגשמו כל חלום. טוב, עמית היקר, מזל טוב להגיעך למצוות. עמית היקר, מגיעך לגיל המצוות, אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב, אושר, הצלחה, אהבה ובריאות. זהו גיל שמסמל את מעבר לשלב החדש בחיים, אתה מתחיל להיות בוגר באמת ולוקח את האחריות. המון המון מזל טוב, עד 120, תמשיך להישאר כמו שאתה, ילד מדהים, חמוד, חברתי, בהצלחה בכדורסל ובכל מעשי ידיך, אוהב אותך. לעמית החמוד, מזל טוב לרגל הגיעך לכל מצוות. לעמית החמוד, לעמית המקסים, מזל טוב לרגל הגיעך לעול מצוות. אני לא מסוגלת, אני לא יכולה.
מזל טוב לכבוד יום הולדתך ה-13. אני מאחל לך בהצלחה בלימודים ובחטיבה. קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם, מלך העולם.